עקיבא, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. השיעור הזה כולו מוקדש לרפואה שלמה של מנחם בן אלזה שמש. השם יברך את הילד הזה לבריאות איתנה, לרפואה בחיים, לבשורות טובות, ישועות ונחמות. ושבעזרת השם נתבשר בשורות טובות, וכל החולי והצער והיסורים שיש את הילד הזה יעברו לשונאינו במהרה בימינו, אמן ואמן. כמו כן אני מודה לרב אל מסיק אהוב ליבי, ידיד נפשי, איש שאני מאוד אוהב, איש ירא שמיים בסתר כבגלוי, אני מכיר אותו מעל 20 שנה, ואני באמת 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 שמח בו, שאני רוצה להגיד לו תודה על שפתח פה את בית המדרש כל יעקב, שבאמת באמת באמת השם יצליח אותו בכל מכל כל, אמן ואמן. אור עקיבא, אני היום דורש ממכם דרשה, שבעצם הדרשה שלי היא מה שאני דורש ממכם. ואחרי שאני אסיים פה אתם תבינו מה אני דורש ממכם. אני עכשיו בא מטירת הקרמל, אני מזהה כמה אנשים גם שהיו בשיעור הקודם בטירת הקרמל. ואני עכשיו איתכם בשיעור השני שלי כאן באור עקיבא, בעצם על אותה שאלה, בשיעור שונה לגמרי משם, אבל בשאלה שאני אשאל אתכם, שהיא בעצם אותה שאלה ששאלתי בתחילת השיעור הקודם, אבל בנושא אחר לגמרי. והשאלה שאני אשאל, היא מתייחסת למקרה פה, לסיטואציה הלא פשוטה, שהאימא פה עושה שיעור לרפואת הבן שלה. תראו, כל הצרות שיש בעולם, הן צרות קשות לשמיע, אך לא כואבות משמיעתן. כן, מה הכוונה? אתה עכשיו שומע שאיזה מישהו צעיר נפטר, אז אתה אומר, וואי, מסכן. צעיר נפטר. כואב לך לשמוע, אבל לא כואב לך באמת. אומרת הגמרא, למה? כי אין הצער מקרבך. הצער הזה הוא לא בקרבך. הוא לא חלק ממך, ויטליק. הוא לא חלק ממך. זה לא הצער שבתוכך. זאת אומרת, זה לא בן משפחה שלך. זה גם לא בן אדם שאתה אוהב. מה זה מקרבך? זה כמו שנאמר, אל תתעלם מבשרך, אל תתעלם מקרבך, כאילו אל תתעלם מהקרובים אליך. יש לך בן אדם קרוב אליך שצריך עזרה, אל תתעלם ממנו. אתה צדיק בחוץ, אתה לא מתעלם מבחוץ. מי שפונה לך בחוץ, אתה גבר, אתה ישר עוזר. אבל מה עם זה שצריך עזרה מבפנים? מה עם זה שצריך אותך מתוך הבית? יש טבע רע לאנשים, הוא מכבד את כולם בחוץ, תכבד קודם כל בבית. לפני שאתה מתייחס לבן אדם זר בחוץ, תייחס לבן שלך בבית. לפני שאתה מרחם על בחורה בחוץ, תרחם על אשתך בבית. לפני שאתה מרחם על איזה ילד בחוץ, תרחם על הילד שלך הקטן בבית. זאת אומרת, מבשרך אל תתעלם. מהבשר שלך אל תתעלם. זה הבשר שלך. אומרת הגמרא, מצינו מבשרך אל תתעלם. מכאן למדים שכמו שאדם בטבע שלו לא מתעלם מהבשר שלו, כך גם בצרה הוא לא מתעלם מקרבו. זאת אומרת, כשאתה שומע על צרה מבחוץ, אז אתה אומר, וואי, מסכן, חרם, ילד, קטן, אתה, זה, כואב. אולי אתה גם בוכה קצת, אולי באמת כואב לך, אבל אחרי יומיים עובר לך, אם לא אחרי שעתיים. אומרת הגמרא, אבל מקרבך, זה לא אותו דבר. שהצרה נופלת אצלך בבית, שהיסורים נופלים עכשיו קרוב אליך, שעכשיו הפגיעה היא בך, אז זה בטח שאתה לא תתעלם, זה בטח שיפגע בך. זה בטח שאתה לא תחזור לעצמך. לכן, קודם כל, בוא נלמד פה יסוד גדול. עם כל הכאב שיש לנו תמיד על כולם, ואנחנו באמת מרגישים בכאב של אנשים, תמיד צריך לדעת שהכאב האמיתי נמצא תמיד אצלנו, בקרבנו. אם משהו לנו חסר, אם לנו משהו קשה, זה לא דומה כמו שאתה שומע שחסר לאחרים. לכן אומר הרב פה, דרגה גדולה ביהדות, דרגה גבוהה היא ביהדות, ודרגת חסידות וקדושה ודרגה שיש בה יראת שמיים ואהבת השם יתברך, כאשר אוהב את הקדוש ברוך הוא, ודאי שאוהב את הבריות, למדנו את זה מקודם, שלושה דברים כאחד הם, שלושה חד הם, והם אהבת קונו, אהבת תורתו, ואהבת בניו של מקום. זאת אומרת, אם אתה אוהב את היהודי, ואתה אוהב את התורה ששייכת ליהודי, ואתה אוהב את אבא שבחר ביהודי, את שלושתם זה אחד, אי אפשר להגיד אני אוהב רק את זה או רק את זה. אז מה הדרגה הגבוהה ביהדות? אם עכשיו אתה אוהב את אבא, אתה מחשיב אותו אבא שלך, יש פה יהודי שהוא הבן שלו, זאת אומרת שהוא אח שלך,
אם כואב לו ולא כואב לך, אתה בדרגה נמוכה. אם עכשיו מישהו צריך עזרה ואתה אומר, טוב, אתה יודע מה, אני מתעלם ממנו. אז סימן שאתה לא מרגיש שהוא אח שלך. עכשיו מה? אם זה באמת אח שלך, אז זה מקרבך, זה מבשרך, אתה לא מתעלם. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מגלה אותך בזר, לא בקרוב. בקרוב אני עם כל הכבוד לך, כפיים, אתה לא מתעלם. אבל עכשיו בוא נראה אותך עם הבן שלי, לא שלך. האם אתה מתייחס אליו כמו לבן שלך? אני עכשיו מדבר על האם זה כמו אח שלך? אתה מתעלם? סימן שאתה לא באמת בדרגה כזו גבוהה. לכן צריך קודם כל ללמוד יסוד. יסוד ביהדות. מבשרך אל תתעלם. תרחם קודם כל בבית, אחרי זה תרחם בחוץ. תרחם קודם כל על ילדים שלך, אחרי זה ילדים של אחרים. זה קודם כל. תרחם על אשתך, אחרי זה על בחורה אחרת בחוץ. קודם כל תרחם בבית. אני אהיה ביתך קודמים. זה יסוד גדול. אבל עם זה, אל תתעלם גם מבחוץ. למה? כי הם בחוץ לא אחים שלך, לא ילדים שלך, הם שלי. ואם אתה מבין שאני אחד, שזה התורה, אני והילדים שלי, יהודים זה אחד, אז איך אתה מתעלם מהם? למה אני פותח בזה? יושבת פה היום אמא, שהתקשרה לארגון, ואמרה שהיא רוצה שיעור תורה לרפואת הבן שלה. היום זה היה צריך להיות יום חופש שלי עם הילדים. אחרי כמה חודשים, אמרתי, אני קצת נח עם הילדים היום, אני 3 שיעורים ביום, ופגישות תרוד מאוד בתקופה האחרונה. אמרתי, אני חייב קצת לעצמי, כי גם שבת אני מארח, ברוך השם. ברוך השם זכיתי. אני לא מתלונן. אבל אמרתי, קצת עם הילדים. ומה שפתח לנו את זה, התקשרה האמא הזאת ואמרה, אני רוצה שיעור דחוף לרפואת הבן שלי. היה יום פנוי יחיד, עד פסח, חוץ מ3 תאריכים, הכל מלא, ברוך השם. אמרתי לרבי אברהם, אל תתעלם מזה. תחשוב שזה עכשיו היה לרפואת הבן שלך או שלי חלילה. היינו הולכים, הולכים. על הדרך השתבח שמולד, הקדוש ברוך הוא פתח לנו גם את השיעור בטירה, שהיום זה הזכרה 8 שנים לאיזה אבא של איזה בחור קווקזי שביקש שנגיע. אז הרווחנו 2 במכה אחת. ואני רוצה להגיד לכם, הקדוש ברוך הוא מעביר אותנו הרבה ניסיונות. אנשים פה עוברים הרבה קשיים. למה? 1, חשבונות שמיים. 2, זה החטאים שלנו. אבל עם כל זה, אנחנו לא בשיעור להאשים ולשים אצבעות מי לא בסדר. אנחנו בשיעור להבין שאם אנחנו עוברים קושי היום, איך עוברים אותו? אחד, קודם כל לא מתעלמים מאף אחד. אתה שומע שיש מי שצריך עזרה, אתה יכול לעזור לו, תעזור לו. דע לך, מחר זה יחזור אליך. אני חייב לספר לך משהו לא קשור לשיעור. חמי, זיכרונו לברכה, זה היה כמו אבא בשבילי. בחיים שלי לא חשבתי שאני אקרא למישהו אבא חוץ מלאבא שלי. בחיים. אני מודה. יש לי אבא אחד שיהיה בריא 120 ואני מטורף לו על החיים. מי שמכיר את אבא שלי, יש פה את יעקב, ברוך השם, היה תלמיד של אבא שלי. אבא שלי זה בן אדם מיוחד. אני מטורף על אבא שלי. לא חשבתי אי פעם שאני אקרא למישהו אבא. אפשר לכבד חם, לא לקרוא לו בשם שלו חס שלום, אבל לקרוא לו חמי אהוב, או אתה צריך, רוצים, אתה יודע, בלי להגיד אבא, כי אם אתה מתבייש. אבל הייתה לי אהבה כזו גדולה אליו שקראתי לו אבא. ואתמול סיפרתי לחתן שלי, תראה איך העולם הזה כדור, איך העולם הזה גלגל. אני, ברוך השם, תקופה ארוכה, זכיתי להתעסק בבניין, שיפוצים, בנייה. הייתי קונה פה חומרים מאברהם קרדי, משי וגיא, הבנים שלו. תקופה ארוכה מאוד, היה לי כרטיסייה, ברוך השם, עבדנו, ברוך השם. ויום אחד חמי, זיכרונו לברכה, הגיע איתי לאיזה שיפוץ שהיה לי בגבעת אולגה, חבר של אבא שלי, רחביה, בניתי לו את הבית. מהיסודות עד המפתח. אז הוא נכנס הביתה איתי אליו, ואמר לי, ברוסית אמר לי, איזה קרסתה, איזה יופי. מה, איזה יפה, איזה רצפה, אומר, אם היה לי כסף, גם אני הייתי עושה את זה. עכשיו, חמי זיכרונו לברכה, בן אדם שהיה לו הרבה הרבה כסף, גדל יתום מהורים, ועם החיים היה לו הרבה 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 כסף, ולקראת השנים האחרונות לא נשאר לו כלום. וזה אחד שירח את כולם, עשה למען כולם, הבית שלו היה פתוח 24 שעות, כבשים היו תלויים אצלו,
על על הלבב אצלו בגינה. והוא שהוא נשאר ככה בשנים האחרונות כזה עם פחות, כבר אף אחד לא היה שם. ככה זה בחיים. שיש, כולם יושבים סביבך. שאין, אתה יושב לבד. החיים לימדו אותנו ככה. שיש, הספסל שלך ארוך. כל שנייה רוצים לצרף עוד כיסא לספסל. שאין, אתה יושב על הספסל הזה לבד. אתה יודע מה החוכמה לעשות? לחתוך את הספסל, להשאיר אותו כיסא. כדי שאלה שיבואו לשבת אחרי זה, לא יהיה להם איפה. בצדק. כי אנשים עוזבים שקשה. אנשים אוהבים רק שקל. אנשים שקשה לא נמצאים שם. אנשים אוהבים להימצא איפה שיש, אינטרסנטים. זה בני אדם בעולם. לכן תמיד אני אומר, אם היה לך, ויש לך, ואנשים יושבים לידך, ביום שקצת לא יהיה לך, ואנשים מתרחקים ולא באים לשבת, תחתוך את הכיסא שלהם. תקצר את הספסל הארוך שלך. כדי שיום אחד הם יחזרו כשיהיה לך, הם ישמעו שסוף סוף חזר לך, והם ירצו שוב לשבת לידך, שהספסל שלך יחזור להיות כיסא. טבע רע בעולם. אנשים אוהבים להיות איפה שיש. לא איפה שיש אנשים טובים. איפה שיש להם את האינטרס, אז משרת אותם. נובלים. והוא גם, בשנים האחרונות שלו ככה היה כמעט לבד. ויום אחד נכנסתו לבית של רחביה, והיה לי אהבה אליו עזה. והוא אומר לי, איזה קרסת, איזה יפה זה. וואלה, ממש יפה. והוא היה לו סרטן בקיבה. ואמרתי לו, יפה, אהבת? כן. יצאתי מהבית שהייתי בו, לקחתי מטר, מדעתי לו את כל הבית, באתי לקרד, הזמנתי מה שהיה לו במלאי, עם דבק, 114 מנותו, זה היה אז משהו כזה, יעקב, 114 דבק קרמיקה. באתי יום אחרי, אמרתי, תקשיב, אני מביא כמה בחורים, מפנים את כל הריהוט בבית, אתה אל תתערב. מה זה ישב, היה מבסוט. וככה כל החיים שלי הייתי איתו. הוא תמיד עשה למעני, תמיד יגן עליי, תמיד תמך בי, תמיד היה לצידי, חם מהסרטים, אין דברים כאלה בעולם. אהב אותי, הבן שלו אומר, אבא שלי אהב אותך. והוא לא אחד שאהב הרבה אנשים, אהב לתת לכולם, לא אהב הרבה אנשים, הוא ידע את מי לאהוב. ואם לשמוע שאבא שלו אהב אותי, זה זכות גדולה היה בשבילי. הבת שלי לפני שנה וחצי התחתנה עם בחור, שהוא לומד אצלי כבר 6 שנים בשיעורים ותומך בעיר בארגון. והיום כל מה שאני רוצה וצריך הוא שם בשבילי. ויותר מזה, הוא תמיד אומר לי, יש לי חלום שאת כל הארגון הזה, את כל ההוצאות של הארגון הרבות, שזה 10,000 כל חודש, אומר, יש לי חלום שכל הוצאות הארגון אני עושה אותם ממני, מכספי מעשר. זה החלום שלי, להחזיק בארגון הזה. ואני אומר, מה זכיתי שהחתן שלי גם תומך, גם עוזר, גם סייע, וגם רוצה להחזיק בכל הארגון? אני מסתכל אחורה. אומרת הגמרא, החיים הם גלגל. מה שתעשה אתמול, יחזור לך מחר. מה שעשית שלשום, יבוא לך מחרתיים. אם היית חתן טוב, סביר להניח שתהיה חם טוב. ואם היית חתן טוב, סביר להניח שיהיה לך חתן טוב. כי בחיים, החיים זה גלגל. החיים זה גלגל. ואני רוצה להגיד לכם פה משהו. אור עקיבא, מי שמרחם, ירחמו עליו מחר. מי שעוזר, יעזרו לו מחר. אני אומר לכם את זה קבל עם ועדה. בתור אחד ש... מי כמוכם אור עקיבא מכיר אותי, אני גדלתי פה באזור הזה. ואני אומר לכם, החיים זה גלגל. אם אתה תוותר, יוותרו לך. אם אתה תעשה טוב, יעשו גם לך. כי בחיים לא משנה מה תעשה, הכל חוזר. אני רוצה להגיד לכם משהו. רבנו בחיה בן פקודה, זה אומנות להיות מאמין בהשם. זה ספר, למי שרוצה להיות מאושר, שידבק בספר הזה. מי שרוצה אושר, תדבקו בספר הזה. יש שם 10 חלקים. החלק אולי הכי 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 משמעותי בדורנו זה שער הביטחון, שער רביעי. רבנו בחיה בן פקודה, מי שלומד אותו, אני לא יודע מה יש לכם בחיים. אני לא יודע מה זכיתם שיהיה לכם, מה יש לכם, מה קניתם, מה השגתם, איזה רכב יש לכם בחנייה, איזה אישה יש לכם טובה, רעה.
הילדים בריאים, חולים, לא יודע מה יש לכם. טוב, רע, לא יודע. אני יודע דבר אחד. אני קטן, מבטיח לכם. מי שיהיה דבוק בספר הזה, לא משנה מה יש לו. לא משנה מה יש לו, הוא ירגיש שיש לו הכל. ומי שלא יהיה דבוק בספר הזה, רבנו בכי, חובות הלבבות, לא משנה מה יהיה לו, יהיה לו מייבחים, יהיה לו שטחים בחצי אור עקיבא. עשיר, כבוד, מסעדות, לא יודע מה יש לו. ולא יהיה לו את הספר הזה מונח בלב שלו, אין לו כלום. רבנו בכיה כותב, כתוב בתורה, בכל מזוזה כתוב, שמה ישראל השם אלוקינו השם אחד. ומיד כתוב, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. אומר רבנו בכיה, מה זה ואהבת את השם אלוקיך? מי זה אוהב את הקדוש ברוך הוא? מי זה אדם שאפשר להגיד עליו, זה אוהב השם? מי זה בן אדם שאתה יכול להגיד עליו, וואלה, זה יש לו אהבת השם? אומר רבנו בכיה, מי שיש לו הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא, זה אוהב השם. הקדוש ברוך הוא נתן לך ואתה אומר תודה. הקדוש ברוך הוא הטיב איתך ואתה אומר תודה. הקדוש ברוך הוא השיג לך ואתה אומר תודה. הקדוש ברוך הוא קנה לך ואתה אומר תודה. הקדוש ברוך הוא עשה לך נס ואתה אומר תודה. הקדוש ברוך הוא הכניס אותך תחת החופה ואתה אומר תודה. הקדוש ברוך הוא זיכה אותך לבית ואתה אומר תודה. הקדוש ברוך הוא זיכה אותך שאתה נושם בכוחות עצמך ואתה אומר תודה. אומר רבנו בכיה, כל הנפש אשר מטיב איתה הבורא, תודה, זה אוהב השם. אל תהיה כפוי טובה. אל תסתכל רק על מה אין לי. אתה כפוי טובה אם אתה מסתכל על זה. תסתכל מה יש לי. תסתכל מה נתן לי השם. וואלה, יש אנשים, 30 שנה היה לו ילד בריא. לא ראה בית חולים. לא יודע מה זה רופא. פעם אחת נכנס לבית חולים הילד. ישר האבא, תשיג לי רבנים, קח אותי לאדמו"רים, אני סגולה, תביא לי את הרופא הכי טוב, זהו, איפה אלוהים? אבא, למה קרה לך? 30 שנה הקדוש ברוך הוא שמר לך עליו, עכשיו הוא מנסה אותך. מה, ישר שכחת שיש אבא? 30 שנה מי שמר על הילד? 30 שנה מי העיר אותו בבוקר? 30 שנה מי עשה לו את, מי עשה לו את כל הסטרקולציה בבטן והאדם? והיום בן אדם, חס ושלום, אנשים בלי כלי, בלי... אתם יודעים, אנשים, לכו לבית חולים, פוצץ אנשים. הילד שלך לא ראה 30 שנה בית חולים. פעם אחת בית חולים כבר אתה שואל שאלות על השם? אתה לא מתבייש? בא לי בחור בן 47, לא משנה איפה. אומר לי, תגיד לי, איפה אלוהים שלך? אמרתי, למה? הוא לא אלוהים שלך? לא, אומר, איפה אלוהים שלך? אני בחור טוב, אומר. אמרתי לו, בסדר, אתה בחור טוב, מה קרה? בן כמה? אני בן 47, אומר, אני כבר שבועיים, בלי עבודה, מרוסק. אמרתי לו, מה זה מרוסק? כן, אני הסתכסכתי עם שותף וזה, בלגן, אני עכשיו, אני, אין לי, מה? התחיל לקנטר. אמרתי, תגיד לי, יש לי שאלה. אתה פעם בשבוע אכלת פלוב? אמר לי, אני אוכל פלוב כל יומיים, רבנו. אמרתי לו, וסמסי, איזה מנתי אתה אוכל? אמר לי, כל יומיים, רבנו. אמרתי לו, ואתה מה, עקר? לא, אומר לי, חס שלום, למה עקר, רבנו? מה, אני יש לי 4 ילדים, יש לי. אמרתי לו, ואשתך, מה, רע? יש לי אשת חיל, אומר. ואתה מה, גר בסחירות, באיפה, באיזה מקום של חדר וחצי, הכל צפוף? לא, אומר, אני כבר סיימתי משכנתה, רבנו. לקחתי משכנתה ל-15 שנה, כלום, זה לא כמו היום. אמרתי, ואתה בוכה על שבועיים שקשה לך, איפה אלוהים? איפה אלוהים שלי? אתה צודק, איפה אלוהים שלי? לך אין אלוהים. אתה שבועיים קצת קשה לך, זרקת אותו. אומר רבנו בכיה, אדם שקורא לו טוב, שיש לו טוב ואומר תודה, הקדוש ברוך הוא אוהב אותו. אהוב שלי אתה. אני בלי משקפיים, אני שזיתי אותך עכשיו. אומר רבנו בכיה, כל אשר הנפש אשר מטיב איתה הבורא מודה, זה אהבת השם. אבל אומר רבנו בכיה, תקשיבו לי, זה אהבת השם ברמה נמוכה. יש דרגות באהבה. אם אתה אומר על כל דבר תודה להשם, זה אהבה בדרגה נמוכה. אתם יודעים מי זה אוהב השם בדרגה הכי גבוהה? כל אשר הנפש מייסרי הקדוש ברוך הוא
ומוריד ממנה ומחסירה, ומעבירה טלטלות, ונותנת לו מכות, לא מוסיף כי עם אהבה. זו אהבת השם. אור עקיבא, אני רוצה שתדעו משהו היום בשיעור. אוהב הקדוש ברוך הוא זה אחד שעל כל דבר טוב שקורה לו אומר תודה רבה, ספסיבה, סחבושי. אבל על דברים רעים שקורים לו, הוא לא מפסיק להגיד סחבושי. הוא ממשיך להגיד תודה. אומר רבנו בחיה, זה אוהב השם יתברך. אתה אוהב אותי. שגם שאני שולח אותך לבית חולים, הילד, אתה לא מפסיק להאמין רק בי שרק אני יכול. אתה לא הולך לאלוהים אחרים, לכל מיני בשר ודם, שמגלגלים עיניים, ועושים תנועות עם השפתיים, ועושים כישופים עם הידיים. אתה לא מאמין בכל מיני בבות, חרטות, וזבל אנושי עם כיפה וזקן. אתה מאמין רק בי. אתה סומך רק עליי. אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו אני יודע שאתה אוהב אותי. שקשה לך, ואתה לא זורק אותי. שכבד לך, ואתה לא נוטש אותי. שחסר לך, ואתה לא בועט בי. יגידו, זה לא חוכמה להגיד תודה שטוב. לא, יש גם כאלה שלא אומרים תודה על הטוב. אומר השם, אני על התודה של הטוב, אני מודה לך. אני יודע שאתה אוהב אותי קצת. אבל דרגה נמוכה של אהבה. אני בוחן אותך שאני יודע שעכשיו אין לך. עכשיו אני בוחן אותך אם אתה אוהב אותי. רבותיי, אני לא יודע מי הקבלן הכי גדול באור עקיבא. לא יודע מי זה השיפוצניק הבכיר באור עקיבא, או הקבלן הכי גדול באור עקיבא. אני לא יודע מי הוא. אני יודע שהיה קבלן אחד גדול בעולם. קראו אותו שלמה המלך. 150 אלף פועלים. הגמרא אומרת 70 אלף חוצבי אבנים, 80 אלף נושאי סבל. 70 אלף עם קונגו, בלי קונגו, חוצבים אבנים, מרימים סלעים, 80 אלף נושאי סבל. מרימים, עושים. 150 אלף פועלים. אומרת הגמרא, 40 אלף רובות סוסים. שוק, יש לכם פה את השוק באור עקיבא? קחו שוק מחנה יהודה. מה הוא מכניס ביום מכנסות? לשלמה המלך יש מחלוקת אם היה לו 40 אלף או 400 אלף שווקים. עם מכנסה שלו. אומרת הגמרא, לא היה עשיר ממנו, לא היה יפה ממנו, לא היה חכם ממנו, לא היה רצוי ואהוב כמוהו. כל אנשים בעולם רצו אותו. כל אחד ששמע שיש יפה, חכם, עשיר, מלך, כמו שלמה המלך, אמרה לאבא, אבא, אני רוצה שלמה. הבת של פוטין, יחד שושלמה. הבת של הרדואן, דלרר, טורקשלר, שלמה לר. שהם ייקח אותה, רצתה שלמה. הבת של... מי שאתם לא רוצים? כולם רצו? הבת של ביידן, הפדופיל הזה, הסנילי, שנותן ידיים לאוויר, אמרה לו, Father, I want שלמה, King Solomon. כולם רצו שלמה. אם זה בתקופה שלנו יש לו טיק טוק, 9 מיליארד עוקבים, 9 מיליארד לייקים, לא יודע איך זה הולך שם היום. כולם אוהבים אותו. היום בחורה עושה סרטון במטבח, חכה שיגיבו לה. אחד עושה ללב, נשבר לה הלב מההתרגשות. שלמה, כולם רצו אותו. 1,000 נשים לו. ארוחת בוקר זה לא כמו שאתם אוכלים חרטה פה באור עקיבא. עם כל הכבוד, כן? מה אתם אוכלים ארוחת בוקר כפרה עליכם? חלומי. מה אתם אוכלים? חביתורתי כפרה עליכם, באמא שלכם. מה אתם ארוחת בוקר? מה זה ארוחת בוקר היום? ארוחת בוקר. קצת סלמון מאושן, קצת זה, מרגיש סוף העולם שמאלה. מגיע לאיזה מקום, משתבח שמו שקשוקה, איטלקי, מוצרלה, פוטופלה, פושטומלה. הוא מרגיש פומלה. אתה יודע מה זה ארוחת בוקר של קפקז? יש אלה שלמה המלך. כשאני קורא את הגמרא, אני מוכן להתערב ששלמה המלך היה קפקזי. אני קורא את הגמרא, אני אומר בטח שלמה על הבוקר, בוקר טוב, תשועה בריר, השתבר שבו לאט, בוא בירור, בוא ברטוחה. זה תיאורים. 30 סוגי צון בקר, כבשים, טלאים, צלעות, מה יש פה לשלומי בן חמו באטליס? זה כלום. מכל הכבוד לשלומי, אני אוהב אותו. פרות, כבשים, אנטריקות, תומוק, שמות של טינים של קטיושות של נסראללה. כל הסוגי דגים, מה שאתה רוצה, אמנון, אח של אמנון,
מושטים, פושטים, מה שאתה רוצה, הכל היה שם. מה אתם אוהבים? מה אתם אוהבים? מה שאתם רוצים היה. סלטים? היום אתה בא למסעדה, 14 סוגי סלט. אין, מספר אחד. כל הסלטים שיש בעולם עלו בשולחן. אומרת הגמרא, מקצה עד קצה שולחנו של שלמה המלך. ארוחת בוקר, ארוחת מלכים. כפר עליך, אז אתה חשבון מהיר, אתה קושקושון, אתה... אין, עורקים הזה. עורקים הזה קרימינלים. עורקים, דע לך, הכי חזק, אני, דע לך. תשאל את עורקים השאלות על, נגיד, בריבוע. תשאל אותם שאלות במתמטיקה, לא יודעים. תשאל אותם שאלות באחוזים, יודעים. תשאל אותו עכשיו, תגיד לי, משולש, כמה זווית, איזה זווית, עזוב אותי רבנו. תשאל אותו שאלה עכשיו, הוא נסע 100 קילומטר, כמה בשעתיים, סיבכת אותו, התשובה שלו כאילו נסע בימבה. הוא לא יודע. תשאל אותו, טוב, לקח 10,000 לחודשיים, מה משלם? מה, חבר? לא, יש זר. מחזיר 13,000. איך עשית? 15% חודש. חזקים בריביון, בורד יוסף. טוב. יעקב, אתה מבזוד, יעקב. יעקב, אתה מחייך. הוא בדרך. אה? לא, עכשיו הוא מחייך. מקווה שגם אחרי יום שני הוא מחייך. איך אני אומר לאנשים שרוצים להתחתן, תראה, עד שזה יגיע, תמשיך לחייך. אני לא יודע אחרי אחד עונה אם תמשיך כפרה עליך. יעקב כפרה עליו, אין על יעקב בעולם. אנחנו שומרים עליו חזק. אה? כן? קהל קדוש, ארוחת בוקר חלומית. אומרת הגמרא, 3-4 ארוחות כאלה ביום. כל המי ומי באים. מה צוריאל? אתה נראה, אתה נראה רעב כפרה. אומרת הגמרא, תקשיבו. כל אחד שנשאל אותו פה בורקיבה מה החלום שלך, יגיד לך להיות עשיר, אישה טובה, שאהבו אותי, נכון? שאני מפורסם, שזה, נכון? מי לא רוצה, נכון? כולם רוצים להיות באיזה עין, נכון? שלמה המלך, כל העולם רוצה אותו. כל בנות המלכים, נשות שלמה המלך, 1,000 נשים. עשיר, ברמה מטורפת. חכם, לא היה חכם כימי קדם כשלמה המלך, לא יהיה אחריו גם חכם, עד ביאת משיח צדקנו. אומרת הגמרא, ויפה תואר שכל מי שרואה את יופיו, סליחה על ההתבטאות, נמס. אפילו הגברים שהיו רואים את היופי של שלמה המלך היו נמסים. כן? זה שיעור מתאים לתל אביב יותר, לא משנה. אם זה עכשיו בתל אביב, רק בשביל זה היה שווה לראות את שלמה המלך. רק בשביל זה. הייחודו, לא משנה. טוב. רבנו, נהיה את החזק. אני... תראה, עם כל הסיטואציה פה צריך לשמח את האווירה כפרה עליכם. מצווה גדולה להיות בשמחה, בשמחה תמיד. מצווה גדולה להיות בשמחה, מצווה גדולה, יאי יאי. מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה תמיד. חבר'ה, אומר הקדוש ברוך הוא, בימים האלה של שלמה, דרך אגב, הוא היה פוסק הלכה, דיין בישראל, מגיל 12. שנה לפני בר מצווה, הוא כבר היה פוסק הלכה בישראל. מלך בישראל עד גיל 48. ימי שנות חייו היו 52, נפטר. שלמה המלך בגיל 48, הקדוש ברוך הוא, אני מספר לכם קצת דברים של עומק, יעקב תואב את זה, מלאכים התקנו בו כמו שהתקנו באיוב, ככה אומרת הגמרא. כמו שהמלאכים התקנו באיוב, התקנו בשלמה המלך. אמרו לקודשי הבריחו, ואתה חושב שהוא מאוהביך, אתה חושב ששלמה אוהב אותך. אומרת הגמרא, ומאיפה נקבע... תודה, מותק, תודה. מה זה זה? ענבים. מה זה ענבים? ענבים, תראה,
הכפרה עליך, תודה. אני בדיאטה, רק תשיב לי סוכר, אתה הורג אותי. לא, לא, חיים שלי, אני מסודר עם מים, כפרה עליך. איזה מתוק אתה, יאללה. אני רק מהפחד שותה. הוא הביא לי כזה שתי ענבים כזה. אני כזה הרגשתי סחיטה באיומים, באמא. כאילו, שחטתי לך עכשיו שתי, כאילו, ואני כזה... אתה יודע, אני... רקיבה, בכל זאת, אתה יודע, אתה בא לשיעור, אתה יכול לקבל מטען זרחן באוטו. אני בירחתי, נכון, שלא ייפגע. אומרת הגמרא, אמר הקדוש ברוך הוא, שלמה המלך אוהב אותי. אבל בוא נבחן אותו אם הוא אוהב אותי. איך בוחנים אמרנו? שטוב או רע? שיש או אין? אומרת הגמרא, והקדוש ברוך הוא מפיל על שלמה המלך מכה של המכות. נאלץ לעזוב את ארמון המלוכה, נאלץ לעזוב את אבא ואמא, נאלץ להיות בלי הילדים, שלושה ילדים היו לו, נאלץ להיות ביום אחד אני מרוד. יצא לגלות. אומרת הגמרא, שלוש שנים של עניות, שלוש שנים של גלות. שלוש שנים שאם היום הוא ישן באור עקיבא, לא מזהים אותו. מרחמים, בוא כנס. בבוקר מתלחששים, אומרים ששלמה מאיפה שהוא מתחבא פה. אולי זה שלמה? איכשהו שומע שרוצים להרוג אותו, בורח לעיר אחרת. אוכל לא נותנים לו, מים לא נותנים לו. כל מי שהיה מעריץ ואוהב אותו, אומר, אם תמצאוני את שלמה, בשפה שלנו, אם תמצאו את שלמה, נהרוג אותו. כל הנשים שהיו לו, סולדות ממנו. איך הוא כותב? מאלף נשים, אחת, לא מצאתי. אישה אמיתית זה נשארת בקושי. לא בקושי בורחת ומתלוננת. נשארת. זה אישה אמיתית. שלמה המלך פתאום נשאר בלי נשים, בלי אבא ואמא, בלי ילדים, בלי אף אחד, בלי ארמון, בלי הערצה. תחשוב, והריצו אותך יום אחד, ביום השני כולם שורפים אותך, רוצים להרוג אותך, מאושר, שולחן של כבשים וטלאים ופרות ואנטריקוטים, חתיכת לחם אין לך לאכול. אומר הקדוש ברוך הוא, אני עכשיו בוחן אותו. שלמה המלך כותב בשיר השירים, בימים הכי קשים שלו, על השומרים שתפסו אותו ופצעו אותו, פצעוני, מכים אותו, שוברים אותו. שלוש שנים, אומרת הגמרא, אני מקריא לכם, מי שהיה מולך על תחתונים ועליונים, מה זה תחתונים? על בני אדם ועל מלאכים, על השמיים היה מולך. לא נמצא שמולך בסוף ימיו אלא על מקלו בלבד. זה שהיה מלך על כולם, עכשיו הוא מלך רק על דבר אחד, על המקל שלו שהוא הולך איתו במדבר. זה מה שאומרת הגמרא, מי יגרא רמה? ויטלי, לבירה עמיק תערוב שלי. שלמה נפל מהמקום, מהפסגה של ההר, לתחתית הקרקע של הכדור הזה. אין יותר למטה מזה. אומרת התורה, אומרת הגמרא הקדושה, מדרש שיר השירים כותב את זה, אומר שלמה המלך, מבקש ממישהו דף ועט. אומר לו, כבר כתבתי את הספר הזה, אבל שרפו אותו, לא רצו אותו, כמעט הרגו אותי, כי חשבו שכתבתי את הספר הזה, אמרו שכתבתי את זה להשם, לא קיבלו. אז אולי את זה יקבלו, אני כתבתי פה שיר אהבה לאישה. מי שיודע, כל שיר השירים זה לא שיר אהבה לאישה. זה תיאורים של אהבה לאישה ולקדוש ברוך הוא. כל דודי דופק. מי זה דודי? קדוש ברוך הוא. דודי ירד לגנו. מה, דוד שלו היה גנן? זה הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא הזה שככה עשה לו, שלמה המלך ביקש דוות. בימים האחרונים שלו, יושב וכותב, אם תמצאו את דודי, אם תמצאו את הקדוש ברוך הוא, למה אם תמצאו? המדרש אומר, כי היה בטוח שלמה המלך שהקדוש ברוך הוא בעט פה וזרק אותו. עד כדי כך הקדוש ברוך הוא נעלם משלמה המלך, שהוא כבר אמר שהקדוש ברוך הוא כבר מתחבא ממני.
מה זה אם תמצאו? אדם איבד 100 שקל, מה אומר, אם תמצא לי, תביא לי. סימן שהוא איבד? שלמה הבין שהקדוש ברוך הוא זרק אותו. הוא איבד אותו כביכול. מה אומר שלמה המלך? אם תמצאו את דודי, מה תגידו לו? אם תמצאו אותו, מה תגידו לו? שאני חולה עליו. שחולת אהבה אני. שאני מטורף על אבא שבשמיים. הוא בעד בי. שחולת אהבה. שאלה יפה שאתה שואל. שאלה יפה שאתה שואל. יש מדרש שנקרא מדרש שיר השירים. והוא שואל שאלה, שאת השאלה שאתה שואל, הוא שואל, איזה מתוק אתה, תשמע. הוא כותב ככה, אם תמצאו את דודי, מה תגידו לו? שמה? למה חולת אהבה ולא חולה? אתה שאלת. למה חולת אהבה? לא, לא, הוא שאל שאלה יפה, יש את השאלה, את התשאולה אני עונה את זה, כפר עליך. מדרש שיר השירים מביא את זה. אני אשאל אתכם את השאלה, שאלה יפה שטוב שאלת אותה, אתה היחיד שאלת אותה בשיעורים שלי. מה זה חולת אהבה אני? יש לי שאלה. תעניין לי דווקא אתה, בסדר? אתה. מי אוהב יותר? מי נאמן יותר באהבה? גבר לאישה או אישה לגבר? כפר עליך, אתה סובל. חיים שלי, בוא נתך ריבוק אחרי השיעור, בוא כפר עליך. אתה חייב ריבוק. רוצה ענבים? לא, לא, אני שותה, אני שותה. כפר עליך, חיים שלי. תראו, כולכם עליתם באינסטינקט הראשונים, אישה. גבר יכול לאהוב אישה, ועם כל זה שהוא אוהב אותה, העיניים שלו בן פורת יוסף, הוא חושב שלוקים, עיני השם משוטטות בכל הארץ, הוא בן פורת, הוא אומר לך, יש לי עיניים, מה יש לי עיניים, איזה דמבה. אישה, אישה במהות שלה, היא שיא נאמנות. אישה נאמנה. מה, אישה ידעי ותשאל אותו. אישה היא נאמנה. רגע, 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 רגע. רגע, כפר, עליך, עזוב את הנשים של היום. אני אדבר איתך בכללי, נשות של... ראית? מרובה. אישה זה דבר נאמן. לא יעזור. לא, לא, נכון, יש... אלה, הנה, הגיע, אתה מבין. על הקפקזים האלה, פה אתה לא הולך, אתה מוצא אותם. אישה, אהבה של אישה לגבר, יש גם כמה... תראה, יש גם גברים שהם נשים. בסדר? אתה רואה פתאום גבר, אשתו יוצאת ל-5 דקות למקולת, אני באה איתך. זה צריך לבעוט לו בראש. זה משוגע, יום אחד היא תברח לו. אתה מבין? יש גברים חולים, יש גברים חולים. לא, יש, כן, יש מה שנאמר, גבר שהוא זכר, אבל יש בו נוקבה. הוא נקבה כזה, אתה יודע, כזה, כן. הוא כזה, נגיד, היא בגדה בו, והוא כזה... זה לא יעזור, אנחנו שורש, אנחנו לנצח. תגידי מה, אתה מפגר? תהיה קפקזי! תהיה, אשתה, אשתה, אבך שמולה, אתה חייב חיבוק אתה. עודה, עודה. מה? אישה במהות שלה? זה כלי קודש. לכן אישה שבגדה אסורה על בעלה, אסורה על הבועל. גבר זה לא אחד של... למצוא היום גבר נאמן? אתה יודע, זה מצרך נדיר. אישה שאוהבת זה... דע לך, אישה שאוהבת זה 100. זה לא גבר יכול לאהוב, לא לאהוב, זה יש לו כל מיני שיטות וימים. תלוי באיזה מצב רוח הוא קם. אישה אוהבת, אוהבת, לא יעזור. אומר שלמה המלך, אני לא אוהב אותך כחולה אהבה, כגבר שאוהב. אני אוהב אותך כמו שאישה אוהבת גבר. לכן אמר, אם תמצאו דמעת, תגידי לו, שחולת... אהבה אני. אוהב אותך באמנות כמו של אישה. בדיוק. גברים יכולים להתחתן לפי התורה עם כמה נשים. דוד אבא של שלמה התחתן עם 18 נשים. אבל נשות דוד, שהיו נשואות לדוד, מותר להיות נשואה לכמה גברים? אחד, בו זמנית. זאת אומרת, אם מותר לה, רק אחד, נכון? מה? כפר עליך. אתה בתור קפקזי בזמן שלנו בעורקים 2024, מותר לך אחד חלס. לא, לא בדוק כפר, אחד מספיק. מה, אחד לא מספיק כפר עליך. רגע, עכשיו תקשיב. מה הייתה כוונה שלמה אומר המדרש לעומק?
אומר, כמו שאישה יש לה רק גבר אחד, גבר יכול יעקב אבינו, כן? אתה רואה? כפר עליך, אתה יעקב או ינקיר? יעקב. ויש גם יעקוב, שתבח שם מולד. אבל יעקב היו לו, יעקב היו לו ארבעה נשים, ארבע נשים. רחל, לאה, זלפה, בלעה. אבל להם כמה בעלים היו? אחד. אומר שלמה המלך, אם תמצאו את דודי מה תגידו לו, שחולת, לא חולה, חולת אהבה אני. אני אוהב אותו שהוא אחד, הוא אחד בשבילי, אין עוד אחד. אין עוד אחד. אין עוד אחד. כמו לאישה שיש לה רק גבר, יש לי רק אחד. אני רק אחד. אחד. זה אתה. אמר המדרש, בידוע לי שאוהבי שלמה כדוד אביו. עכשיו אני יודע ששלמה אוהב אותי כמו דוד המלך. הוא אוהב אותי באמת. רבותיי, מתי מגלים אהבה? אהבה מגלים שאין לך. אהבה מגלים שנגמר לך. אהבה מגלים שאין לי יותר. עכשיו אומר הקדוש ברוך הוא, אני מגלה אותך פעמיים. אחד, אם אתה אוהב אותי, ואני מגלה לך מי אוהב אותך. שימו לב, שנהיה לנו חסר, שנהיה שאין לנו, שיש לנו קשיים, יסורים, בקות, צער, עכשיו מגלים אימאלה, מי אוהב אותך, ואם את אוהבת את השם. עכשיו שבסיטואציה שלך יש לך את הקושי, עכשיו את יכולה לדעת מי מרחם עלייך, מי אוהב אותך, מי לצידך, מי תומך בך, מי עוזר לך, מי לא עוזב אותך. ואם את לא עוזבת אותו, אומר את רבנו בחיה, בסבל, ביסורים, בצער, מגלים שניים את אהבתך לקדוש ברוך הוא שמייסריך, ואת אלה שהאם מרחמך על יסוריך, האם זה מרחם עליך? עד עכשיו הוא היה איתך קושקושון הזה, אבל הוא היה איתך כי יש לך. שם אי אפשר לדעת אם אתה אם אוהב אותך. אומר השם, אני עכשיו בכוונה עושה לך את זה. אחד, לבדוק אותך אם אתה אוהב אותי, וגם לתת לך להבין מי אוהב אותך. לכן אומר רבנו בחיה בן פקודה, מה זה אהבת השם? אהבת השם זה שיש לי טוב, אני אומר תודה, שאני רק קורא מה יש לי, ואני כל הזמן מודה. וגם שקצת אין לי, וקצת לקח לי, וקצת קשה לי, וקצת לא פשוט לי, וחסר לי, אני לא מפסיק להגיד תודה למי שתמיד נתן לי. אני לא שוכח לו שהוא נתן לי. אני לא כפוי טובה. סיפרתי להם את זה עכשיו בטירת הכרמל. הייתי צריך לעשות פודקאסט עם ליאור גניש, מר עולם, מר ישראל, מר יוניברסיטל. איש בן פורת יוסף. עמד לעשות פודקאסט, דחינו אותו. מסיבות אישיות. יש איזה איש בזמר שמאוד מאוד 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 מוכר. עשינו פודקאסט. פעם ראשונה בחיים שלי שעשיתי את זה. לא הסכמתי אף פעם, הסכמתי לו. אני אוהב אותו איש, אין אחד שלא מכיר אותו, לא משנה מי. ישב איתי אחד מול אחד. עשינו את זה שעה ושבע דקות, שעה ולא דקה, לא משנה כמה דקות. בסופו של דבר ביקשתי ממנו, אל תעלה את הפודקאסט הזה, אבל אתם יודעים, שאלתי שאלה, שאלתי שאלות כמו, איזה מוזיקה אהבתי פעם לשמוע, איזה מוזיקה אני מתחבר, איזה שיר הכי יפה בעיניי, איזה שירים היום למשל. שאלתי איזה שירים בימינו, מאז שחזרתי בתשובה, לדעתי יפים ומרגשים. אז אמרתי לו את השירים שאמרתי לו. ואז הוא אמר לי, רבנו, מה אתה... אני מכיר אותך הרבה שנים, אתה אח שלי. תגיד לי את האמת, מה הדבר הכי שנוא עליך? אז בשלוף אמרתי לו, שקרנים. אני אדם שקרן, אני לא סובל אותו. אני לא סובל, אני לא יכול להיות שקרן. אדם שמשקר אותי ומרמה אותי, וואלה, תגיד לי, אני עוד שבוע יבוא. אל תגיד לי, מחר אני אצלך ולא באת. תגיד לי עוד שבוע. אני אמתין, אל תשלה אותי, אל תשקר אותי. אל תשקר אותי. לצערי, זה מחלה היום של אנשים לשקר, במיוחד של בעלי מקצוע. אוהבים להבטיח הבטחות וזה וזה. לא כולם, יש ברוך השם, אבל צריך להיזהר בזה. צריך להיזהר בלא להבטיח הבטחות. לא להבטיח מחר אני בא. עוד שבועיים, אבל אל תשקר. תגיד לי את האמת. לא יודע מה, אל תשקר לי. אמרתי לו שקרנים, גם השם שונא אותם. רבי יעקב קולי, מחבר ספר מעם לועז, כותב ששקר זה המצאה של האדם, והכי שנוא אצל השם, שהשם זה אמת. הפך השקר. טוב, אמר לי, בסדר, אחרי כמה שניות, אמרתי לו, יודע מה, פלוני, אני חוזר בי. אני לא הכי שונא שקרנים. די. באמצע הפודקאסט. אמר לי, לא, מה, רבן? אמרתי לו, תראה, עברו כמה שניות, חשבתי על זה לעומק, אני שונא שקרנים, אבל יש דבר שאני שונא יותר משקרנים. מה? כפויי טובה. כפויי טובה, אני שונא, אני לא יכול לסבל אותם.
זה בן אדם שאלף פעם אתה עוזר לו, עונה לו, עושה בשבילו הכל. פעם אחת לא הצלחת. פעם אחת לא יכולת, הוא לא שוכח את הפעם הזאת, הוא כועס עליך. אשכרה אמן הרשע. כולם משתחווים לו, כולם אומרים מה שאתה אומר קדוש, אחד אומר לא, את כולם הוא שוחט. איזה אמן צ'וק. לכן צריך לדעת קהל קדוש, אל תהיו כפויי טובה. אף פעם בחיים שלכם אל תהיו כפויי טובה. אלוהים נתן לכם, הקדוש ברוך הוא חנן אתכם, נתן לכם, תגיד תודה רבה. תגיד תודה רבה. אז יש לכם קצת ימים קשים, אז מה, בועטים בהשם? זהו, זורקים את הספר. ההפך, זה הבחינה שלנו. אם אנחנו נשארים נאמנים למי שאמר והיה עולם. ויטל, אני רוצה לשאול אותך שאלה, אפשר? הרוב שלי, אפשר? תענה אבל חופשי. בסדר? ליאור, אתה יכול להתמקד לי על ויטלי המתוק? את שיטה שאני אוהב אותך מאוד. תודה על הכל. אני אוהב אותך מאוד. עכשיו שתי שאלה עליך. תענה לי בכנות, אני יכול להגיד, גם אני אענה לך בכנות. אני אין לי בעיה, אני אענה לך, אני לא רואה מסנטימטר אני לא רואה בתשובות שלי. אני, מה שיש אני אומר. אם עכשיו בא אדם מבוגר, פה ברוקיבה, נותן לך סתירה חזקה לפנים, מה אתה עושה? אדם מבוגר. לא מגיב. נשאר במקום, בורח, הולך, מה? עומד. נותן לך עוד סתירה, מה אתה עושה? הוא לא עונה לך, נותן לך עוד סתירה, מה אתה עושה? הולך, עוזב את המקום. יפה מאוד התשובה שלך. כל אדם שענת לך סתירה, היית הולך, עוזב את המקום? אם זה היה בחור צעיר. אני אוהב אותך, אתה מתוק אתה. תשובה יפה. עכשיו אני אשאל כל שאלה, כמעט כל אחד. אם היו מרביצים לכם, נותנים לכם סתירה, מה הייתם עושים? איך אני אוהב את הכנות שלך, צוריאל? נשבע לי, מה היה פה שוטר היה עוצר אותך רק על התשובה הזאת? אבל באור עקיבא אין מלשינים. ויטלי. כל בן אדם שיקר אותך, אתה תלך, אתה לא תישאר. יש כאלה שיחזירו. יש רק בן אדם אחד שנותן סתירה, ובכם לא מחזירים לו. אבא. זה אבא. כך כל ילד בעולם. שאבא מביא סתירה, ילד לא עוזב, לא בורח, לא מחזיר. אם זה לא היה אבא, אז מחזירים, בורחים. ככה זה גם החיים. מי נתן? אבא. עכשיו, מי נתן סתירה? אבא. אם אתה בורח, סימן שאתה לא מאמין באבא. אם אתה מחזיר ואתה נהיה שונא, אתה לא מאמין באבא. כי אם אתה מבין שאבא נתן סתירה, בן אמיתי נשאר. שלמה המלך נשאר. דוד המלך נשאר. משה רבנו נשאר. אברהם אבינו נשאר. יצחק, יעקב נשארו. יוסף נשאר. כל צדיק, המחנה המשותף שלהם, קיבלו סתירה מהשם, נשארו. מי רשע? קיבל סתירה מהשם, ברח. זה הבדל בין רשעים לצדיקים. בין אוהבי השם, למי שלא אוהב אותו בכלל. היום פה באור עקיבא יש פה אמא, כאובה, שבזכות השיעור הזה עוד יהיה לה ישועה. ישועה גדולה. השיעור הזה לא רק נשאר פה באור עקיבא, הוא גם בזכות איש מיוחד ומתוק. הוא גם עובר הלאה אחר כך, בעזרת השם אחרי עריכה, לעוד הרבה אנשים, מאות ואלפים. אני רוצה להגיד לו תודה, הוא יושב כאן בעילום שם, ביקש שאני לא אגיד את שמו.
אני רק רוצה להגיד לכם משהו. לא משנה מה אתם עוברים בחיים. תעברו את זה. לא משנה כמה שקשה לכם בחיים. כל קושי עובר. לא משנה כמה כבר עזר, אתם כבר מרימים ידיים. עייפים. כנסו למיטה, תנוחו. תקומו חדשים. רבי נחמן אומר, אדם שנכנס לחולשה, אדם שהנפש שלו פגועה, שלושה דברים תעשה מיד. מים, מיטה. קודם כל, אתה מרגיש משהו? מים. שפוך עליך מים. שטוף פנים, תתקלח. זרוק את עצמך לאיזה נער. תטבול באיזה מקווה. מים מרגיעים את האדם. תינוק בבטן, אמא לא בוכה מסיבה אחת. הוא בתוך מים. לך למים. אומר רבי נחמן דבר שני. אתה מרגיש עייפות בנפש, בלבולים, תירדם. למה? שאתה נרדם, הנשמה עושה מיניפוס. היא עולה, יורדת. תירדם, תירדם. תעייף את עצמך. תעשה ריצה, תעשה ספורט. דרשתי את זה באשקלון. אדם שמפעיל את הגוף שלו, שוכח מהצרות שלו. כי בזמן שאדם מפעיל את הגוף, אומר רבי נחמן ברסלב הקדוש בליקוטי מוהר"ן, אדם שמפעיל את הגוף, כל מחשבות היסורים והצרות שיש לו עוברות לו מהמוח. למה? מוח לא יכול גם לעשות פעולה ספורטיבית, גם לעשות פעולות וגם לחשוב. תראו אדם שרוקד. הוא לא רוקד, חושב עכשיו על המשכנתא מחר שיש לו. הוא מפסיק לרקוד, חושב על משכנתות. למה? שהמוח יושב, מתחיל לחשוב. שהגוף זז, המוח מפסיק לחשוב. זה רבי נחמן פורש. לכן, אתה מרגיש איזה בלבול? למיטה. אתה מרגיש איזה משהו? מים. והדבר השלישי אומר רבי נחמן, אתה מרגיש עכשיו איזה משהו? קושי? שב תאכל. לך לאיזה מקום תטעם. שב באיזה מסעדה תאכל. לך לבית קפה, שב שתי קפה. אוכל משמח את ליבו של האדם. המיטה, השינה, מחדשת את נפשו של האדם, ומים מתארים את נשמתו של האדם. לכן קהל קדוש ואהוב שלי, אני מבקש מכם, אור עקיבא, אחרי השיעור הזה אנחנו בבחינה מאוד גדולה בדור הזה, דור שדמים נשפחים כמו נהר, צרות בלתי פוסקות. בחדרה רק בשבוע האחרון שלושה נפטרו מדום לב בגיל 52, 54, 56. אחד מהם, טל אליהו, שהיה מועמד לראש העיר. שלושה אנשים מתו מדום לב. אנשים פה מתפרקים בשניות. תאונות דרכים בלי הפסקות. חיילים חוזרים בארונות. הורים קבלים דפיקה בדלת באמצע הלילה. שומעים את הבשורה הכי רעה. בתי חולים פוצצים באנשים חולים. על ערש דווי, בשניות האחרונות. תמיד תסתכלו מה יש לנו. תמיד תסתכלו מה הקדוש ברוך הוא נתן לנו. תמיד תסתכלו, ברוך השם, אני לא צריך דיאליזה. נלך לשירותים, הכל יוצא, מוריד את המים, מברך ראשי הצר. סיפרתי את זה בשיעור שלי. יש לי בחור שאחרי כמה שנים, כאשר אליי, התפללנו עליו שימצא לו התורם ונמצא. כאשר אמר לי, רבנו, תודה, תודה, אמרתי לו, על מה? הוא אומר שברוך השם, בחר, שברוך השם זכיתי להוריד מים בשירותים היום אחרי כמה שנים. תראו ממה הוא מתרגש, מלהוריד מים בשירותים. היה שלוש פעמים בשבוע, תל השומר, שלוש, ארבע, חמש שעות. לא יודע מה זה שירותים. הוא אומר, התרגשתי, הורדתי מים בשירותים, שמעתי את השירותים, את המים. מישהו פה פעם אמר תודה שהוא לא צריך מכונה שתסובב לו ליטרים שלמים של הגוף בדם? מישהו אמר תודה? מישהו פעם קם מסתכל על מה יש לי? אל תהיו כפויי טובה בחיים שלכם. בטח לא לקדוש ברוך הוא. תמיד תסתכלו מה הוא נתן לי. מה הוא זיכה אותי. מה הוא הטיב איתי? אז יש ימים שאין.
אז יש ימים קשים, מה קרה? יש שאם היית גר בארמון, עכשיו אתה גר באיזה מרתף, 28 מטר, נו אז מה? אבל אתה בריא. יבוא יום יחזור להיות לך. צא לים, תתבודד, תצעק לשמיים. לך תראה נופים, אתה יודע איך תירגע? מה התורה כותבת? כי אדם עץ? השדה. נכון? מה עוד כתוב? מזערך תתן. אדם צריך לדעת. טבע הבריאה זה מה שאתה קשור אליו ביותר. צא לטבע. עצם זה שתראה את הטבע של השם אתה תירגע. צא לים, לחוף. צא לאיזה יער. צא. צא תירגע. יעבור. עכשיו קשה, אין דבר. אבא, תודה, לא שכחת אותי 30 שנה. אז עכשיו שנתיים קצת קשה לי, אבא. אבא, אני לא לבד, אתה איתי, אבא. נכון, עזבו אותי. פצעו אותי, קדשו אותי, לכלכו אותי. הכפישו את השם שלי. לא עשיתי שום דבר רע. אבל אין דבר, אבא. היו ימים שעשת מהשם שלי גדול. עשת בשבילי הכל, אבא. יום אחד, אבא, כנראה שתחזיר לי, וגם אם לא, אבא, 40 שנה נתת לי הכל, לא החסרת ממני כלום. מה החסרת ממני? אז עכשיו אין לי, מה, אני אנטוש אותך? מה, אני ילד רע? נתתי לילדים שלי את החיים שלי, נתתי לילדים שלי. חס שלום, יום אחד לא היה לי. אז מה, הם ינטשו אותי? יום אחד אני לא יכול לתת, אז מה, יעזבו אותי? יום אחד לא היה לי כוח אולי. לא היה לי כוחות, לא היה לי אמצעים. אז מה, יבגדו בי? לא מתאים, נכון? מה, אבא חייב? מה יכולתי עשיתי? אומר הקדוש ברוך הוא, אני כל יום עושה בשבילכם. אתם קמים מחושך לאור, נותן לכם לראות בעיניים. מישהו פה פעם חשב על זה? איך שקמים כל היום, רע לי, לא טוב לי, בלי מצב רוח. איזה חיים אלה? זה לא חיים. אדם שלא עובד על השמחה בחיים שלו, ואיך עובדים על השמחה? אמונה. יש לו אולי הכל, אין לו כלום. תזכרו את זה. יש לו הכל. אם אין לו אמונה, אם הוא לא שמח, אין לו כלום. אמרתי את זה בשיעור האחרון עכשיו. אדם שמח זה אדם עשיר. אדם עשיר זה לא אדם שמח. רוב המקרים הוא לא שמח. אם אחרי השיעור הזה תלמדו את עצמכם, תלכו ללמוד רבנו בחיה, חובות הלבבות. אם תשמעו שיעורים על ביטחון, אמונה. אם תתחילו להתחזק באבא. תודה שיש לי. אומרת הגמרא, חכם זה חצי כוס מלאה. ראשי תיבות חכם חצי כוס מלאה. אם אתה תסתכל על מה שיש לך, ותגיד תודה על מה שיש לך, מה שיש לך יישאר. מה שאין לך, אולי תקבל, אולי לא. אבל אם אתה לא כזה חכם ואתה טיפש, ואתה תמיד תסתכל על מה אין לי, אז ממה שיש לך אתה לא תהנה, וממה שאין לך גם לא תקבל. אדם שלא מסתכל על מה שיש לו, מפסיד את מה שיש לו. ואת מה שאין לו, לא יהיה לו. אדם שמסתכל על מה שיש לו, ייהנה ממה שיש לו, ומה שאין לו אולי יקבל. אנחנו נהיינו אנשים שיש לנו הכל, ותמיד בוכים שאין לנו כלום. תהנו ממה שיש לכם. יש עכשיו רגעים קשים, יש פה ילד שצריך ישועות. תהיו יהודים טובים, תחזקו את המשפחה, תחזקו את האימא, תחזקו את האנשים. מה זה יהדות? יהדות זה נאמנות. מה אומרים לפני שמע ישראל? אל מלך נאמן. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה נאמנים. זה מה שאמר שלמה המלך. כי חולת אהבה אני, לא חולה, חולת אהבה אני. אבא, אני נאמן לך גם שאתה מייסר אותי. אומרת הגמרא, מיד חזר שלמה לכס המלכות. חזר להיות מלך בישראל. בנה את בית המקדש. חזר להיות מלך. אני רוצה להגיד לאמא, איך קוראים לאמא הצדיקה? אלזה. אלזה, אלזה. אני רוצה להגיד לאלזה. אלזה, תשמעי אחותי היקרה. אני את השיעור הזה, באמת, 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 אני מקווה שהשיעור הזה ממש עזר לך. אני מקווה שהשיעור הזה נתן לך גם עוצמה
לדעת שהכל לטובה, ויהיה בסדר. ופה את נבחנת בכמה את אוהבת את השם יתברך. וגם היא אוהב אותך. זה שיעור חיזוק ואמונה לך, לי, לכולנו פה. גם לי, במיוחד לי. ואני רוצה להגיד לך משהו מהלב שלי. רגע לפני שאני יוצא והולך. זה רגעים לא פשוטים לעם ישראל. בפרט ובכלל. זה רגעים לא קלים. עם ישראל עובר טלטלה מאוד קשה. ואנחנו לא יודעים מה מצפה לנו עוד שעה, שעתיים, יום, יומיים. בחיל המודיעין יש מדעים שמה שקרה בשביעי לאוקטובר יכול לחזור ברגע אחד והרבה יותר גרוע. ולא רק מבחוץ, מבפנים. רק בימים האחרונים נמנעו פה פיגועים שהיו גובים מאות אנשים הרוגים. אנחנו דור שחי מאסון לאסון, מאסון לאסון, מאסון רודף אסון. זה הזמן של כולנו להגיד לקדוש ברוך הוא תודה על מה שיש לנו. להתחזק. לשמוח. לשמוח בקיים. להפסיק לעשות רע אחד לשני בעולם. לרחם על אנשים. להטיב עם אנשים. להיות נאמנים. במיוחד למי שנתן לנו חיים. להורים שלנו. לאלוקים שלנו. לחברים שלא עזבו אותנו. כי עכשיו אל זה, זה גם זמן שהוא מתנה לנו. לאלה שעוברים קשיים. מי נמצא איתנו? שאדם עובר קושי? אז עכשיו זה בחינה מי נמצא איתך. אמר פעם מישהו, כשאדם אוהב מישהו, הוא לא מחכה שהוא יגיד לו מה הוא צריך. הוא שואל אותו מה הוא צריך. אהבה זה לא... לא ידעתי, אתה לא אמרת לי, לא ביקשת. אז אתה לא, לא, אתה לא אהבת אותי באמת. אהבה זה אתה בודק איתי אם אני צריך. אולי אני מתבייש להגיד לך שאני צריך. אולי אני מתבייש להגיד לך שאין לי. אולי אני מתבייש להגיד לך שעכשיו אני לא יכול. אולי אני מתבייש להגיד לך שאין לי 100 שקל עכשיו לאכול. אהבה זה לא שאני צריך להגיד לך שחסר ואתה משתים לי. זה אשריך. זה באמת אשריך. יש כאלה גם שחסר לך, לא יש לי מולך. אבל האהבה אמיתית, זה שאתה מתקשר לשאול אם חסר לו. אתה מתקשר לשאול אותו אם הוא צריך. אולי תגלה שאין לו. אולי תגלה שהוא באמת צריך. לכן בזמן הזה, אלזה היקרה, שתדעי לך, את לא היחידה שעוברת תקופה קשה. הרבה אנשים עוברים תקופות קשות. אני חושב שרוב המדינה, רוב היהודים האמיתיים עוברים תקופה קשה. מי שראה את השיעור הקודם שלי בטירת הכרמל היה בשידור חי. אנחנו עכשיו בדור של נפה. הקדוש ברוך הוא בוחן מי איתו, מי לא איתו. מי איתי, מי נגדי. מי נשאר איתי, מי בורח ממני. זה עכשיו בחינה. זה הבחינה של כולנו, אור עקיבא. מי נשאר נאמן ומי בורח. מי נשאר שלי, מי הולך נגדי. וזו התקופה הכי יפה, גם שלנו, גם שלו למעלה. כי בתקופה הזאת שקשה, עכשיו מגלים מי איתך, למי אכפת ממך, מי דואג לך, מי רוצה את טובתך. שטוב לך אתה לא יודע. שטוב לך זה לא תקופה טובה. שטוב לך כולם איתך. עכשיו שאין לך, זה ימים שהם מתנה בשבילך, תנצל אותם, כי אין לך. עכשיו בודקים מי איתך. עכשיו שאין לך, עכשיו אתה בודק מי שלך. הרב, אני יכול להגיד משהו? מה אהוב שלי, צוריה? אני, בעזרת השם, אני השבוע מסיים את הספר התניא. אני עושה סיום, אני בעזרת השם, אני עושה סיום השנה. השתבח שם עולם. לא השנה, השבוע, בעזרת השם. באמת, אני לא מכיר את האימא או משהו, אבל... אני באמת, אני אקדיש שזה יהיה... הנה, לרפואת ילדה זה מנחם בן אלעזר שמש, כך כפרה עליך, צוריאל. אז אני רוצה באמת להבטיח שאת השיעור הזה אני באמת, אני מקדיש את, את הסיום שלי, של ספר התניא, אני מקדיש שיהיה קודם כל הרפואה של הילד. אמן. מגיע לו, מגיע לו.
ואני בעזרת השם בלא נדר מקדיש את כל השיעורים שלי מהיום עד 120 של הילד וגם שלי. כל השיעורים יהיו לרפואתו, הצלחתו ולבשורות טובות שתמיד ילך ממנו, אמן. התחזקנו קצת? כן? איך היה השיעור האהוב שלי? כן, התחזק? אה? חיזקת אותי מאוד. וואלה. רוצה ענבים כפרה? נכון. כן. זה בדיוק. זה בדיוק הפסוק. זה בדיוק השיעור. מי עכשיו איתי? הלוואי שאנחנו נהיה... אנחנו נהיה עם הקדוש ברוך הוא. בצאתו מארץ מצרים. כן, כן, בצאתו. למה עדות ביוסף בצאתו? למה עדות ביוסף? יפה מאוד. ויוסף האמין ש... יוסף האמין שמי שיכניס זה מי שיוציא. לכן אומרת הגמרא, זכה יוסף להיקרא צדיק. אמת. אמת. יעקב גם ידע, כן. אור עקיבא, תודה רבה לכם שהייתם, נשארתם. רגע לפני שיוצאים, שלושה דברים. אחד, מי שרוצה לדעת מתי אני נמצא שוב באור עקיבא, או באזור שלכם, פרדס חנה, אולגה, חדרה, רדיוס של 10 דקות נסיעה, יש לנו תוכנה מיוחדת, שיושבת על תוכנת גוגל מפס. ומי שרושם את עצמו כאור עקיבא, אז ב-10 קילומטר רדיוס, מקסימום יקבל הודעה תמיד שיש יום, יום לפני יקבל הודעה שיש שיעור מחר או באותו יום. אז מי שרוצה להצטרף לקבלת עדכונים רק כשיש שיעור בעיר שלכם, אפשר גם במספר הזה להזמין שיעור תורה לאור עקיבא, אפשר במזמן הזה לברר כל דבר, לשאול מה שרוצים במספר מרכזי שיש לנו. אז מי שרוצה יוציא טלפון שנייה אחת, אני אתן לו מספר, פשוט ירשום אותו, יכניס אותו לאנשי קשר, אחרי שהוא שומר, הוא שולח הודעה, צרפו אותי, את השם שלכם ועיר, אור עקיבא, ויצרפו אתכם. המספר הוא 050-63-222-63. אני אחזור, המספר לעדכונים, להצטרפות, להזמנת שיעור, לכל שאלה ובירור, המספר הוא 050-63-222-63. כמו כן, כל ערב בשעה 7:30 מתקיים שיעור תורה מפי המתוק רבנו הרב אייל מסיקה שליטה. יש פה כל הזמן שיעורים בשעה 7:30, כדאי לבוא. האיש הזה מתוק שבמתוקים, אני אוהב אותו אהבת נפש. הרב אייל נשמה תאורה, אח שלו, דרך אגב הזכרתי את קרדי, אז אח שלו שנים עבד אצל, בשני, אח שלו, שכחתי מה השם של אח שלו, אריק. אריק עבד אצל קרדי אז שהייתי קונה חומרים פה. אז אריק, משפחה מיוחדת, אנשים מיוחדים. אז מי שרוצה באהבה גדולה. קהל קדוש, אלזה היקרה, בשורות טובות, ישועות ונחמות. אני מודה לכם שישבתם, הייתם, שמעתם, שבעזרת השם נצא מכאן מחוזקים, נאמנים, אומנים באמונה, שמחים, מאמינים, קבלים הכל באהבה, ושבעזרת השם מכאן נעשה ונצליח, ונראה בישועות ונחמות גדולות במהרה בימינו, אמן ואמן. אני מודה למי שאוסיף את השיעור ואת הצילום ואת העריכה כאן היום. תודה רבה רבה רבה. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך ריבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.